אני שמח לפתוח את כנס הקיץ הראשון של הכנסת העשרים. נרגשת אני לעמוד כאן היום על דוכן הנאומים בכנסת ישראל. אני שמח לעמוד פה ולברך את חברת הכנסת סוויד, רויטל סוויד, שיש לנו כמה דברים משותפים. קודם כל היא גם טריפוליטאית, שזה חשוב. אני עומד כאן ממש לא כקלישאה, נרגש ומלא שמחה והודיה להשם. הרבה אנשים לפניי עמדו על הדוכן הזה. הרבה עוד יעמדו. כל אחד בא ממקום אחר, לכל אחד סיפור חיים משלו. אני בא מהאדמה. חברי הטוב דני עטר, כמה מרגש היה הנאום שלך. אני נרגשת לעמוד פה ולהמשיך את דרכם של הגדולים מחברי הבית הזה ממפלגתי. וואו, אני מתרגשת כאילו אני נואמת פעם ראשונה, נאום בכורה. טוב, לעונג, כנסת נכבדה, לעונג הוא לי לברך חברה ותיקה שלי שמצטרפת אלינו היום, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. איזה כיף להגיד את זה. אני לא יודע מה מקובל, אבל אשתי היקרה וחמשת ילדיי כבר מחכים לנאום הזה הרבה זמן. אז במקום להטיש אותם לחכות לסוף הנאום, אני באמת אומר להם תודה רבה מאוד. אני מאחל לוותיקים ולחדשים שבכם כאחד כנס פורה ומעניין.